רבותיי היקרים, אני ראיתי פה תופעה, ברוך השם אתם, אני מאמין שאתם לא עושים את זה. אבל יש תופעה שגבר, שב בצד שם, בצד ימין, שב כיסא. תביא עוד כיסאות, מסכני, אין להם מקום. אוקיי, אתה מקליט? תקליט. לכל הקבוצות ישמעו, שישמחו, שילמדו. רבותיי היקרים, צדיקים יקרים, היום הגיעה לי שיחה מאוד מאוד קשה. גבר לא מדבר עם אשתו יותר משבועיים. למה? הוא רוצה להראות לה שהוא לא... האמת היא בכתה. אבל אדם לא מבין מה הוא עושה, שאדם שמצייר את אשתו, הוא לא מבין מה הוא עושה לעצמו. כמה רע הוא עושה לעצמו. ממש גול עצמי. אמנם פה נראה כמנצח, אבל למעלה הוא מפסיד. מכמה סיבות. אדם שמכניס את אשתו, ואדם שבעצם עושה את ה... או הפוך גם, אותו דבר, הפוך. צריך להבין שזה צער של השכינה, השכינה מסתלקת מהם, מהבית שלהם. ומי שנכנס זה רק הסמך מהם והסטרחה. אדם עשרה, אין דבר כזה שאין ויכוחים, אני מבין, אין ויכוחים, אין דבר כזה. אבל גם בוויכוח צריך לדעת איך לדבר ואיך נהל את הוויכוח. זה אשתך היא המלכה בבית. אתה גם המלך, צריך לדעת איך להתנהג. גם אישה לאיש צריכה לדעת איך להתנהג. זה לא רחוב, זה מלך ומלכה, זה לא רחוב. הבית צריך להיות כמו בית כנסת, כמו ארמון. אמרנו חדר השינה זה הקודש קודשים, הסלון זה עזרה. לא יכול להיות שאישה וגבר ידברו אחד לשני לא כמו שצריך, בנימה יפה, בשפה ברורה. צריך לתת כבוד אחד לשני. אפשר לצחוק, אפשר לחייך, אפשר לשמוח, אבל הרבה כבוד, המון כבוד, ליד הילדים. אדם עושה ברוגז עם אשתו, שן בחדר של הילדים, מה הילדים רואים? איזה אבא יש לנו? איזה אבא חלש? מאבא זה לא מקבלים כלום, כלום לא מקבלים. ישן בחדר, שן, לא מתבייש, מראה לכולם שאשתו כלום. הוא יענש על זה. אני מבטיח לכם שהוא יענש על זה. כל הספרים הקדושים כותבים את זה. לא צריך להיות צדיק גדול. הולכים לאישה, אומרים לה סליחה. טעיתי. מחילה מכבודך. אולי לא דיברתי יפה, בוא ניישב את האדורים. אני כועס קצת כי א', ב', ג', ד'. ואם היא חכמה, אז היא תגיד לי, סליחה, בעלי היקר, אני אשתדל. ולא תרד עליו עוד פעם. אנשים שכחו להגיד אחד לשני, אני אוהב אותך, את אוהבת אותי, היא אוהבת אותך, שכחו. זה הכל שעתיים לפני החתונה, או חודש או חצי שנה, הכל בכלל איך שהוא יצא עם האישה שלו. אז מה, אחרי החתונה נגמר? ודש בה וקץ בה, זהו, נגמר. אדם צריך לראות את אשתו כאילו חדשה בעיניו כל יום. והפוך, אישה צריכה לראות את בעלה כל יום כחדש, חייבת לראות את זה ככה, חייבים לראות את זה. שהבא נכנס לבית, אותי, הרבה צדיקים לא היו בכלל נותנים לילדים לפתוח את הדלת, הם הולכים בעצמם לפתוח את הדלת. למה? המלכה נכנסת, אני צריך לקבל אותה. השכינה נכנסת. והפוך. לכן רבותיי יקרים, חייבים לעשות שלום בית. חייבים לעשות שלום בית. אחרי זה כולם מתחלשים, הילדים מתחלשים, הבעל מתחלש, כבר אין לו חשק ללכת לעבודה, האישה מתחלשת, אין לה חשק לעשות כלום. גם ככה יש הרבה איסורים ומרירות בעולם, חובות, עניינים, תיקונים. אז למה להעצים את העניין? למה להעצים את הכאב? לכן אני מבקש מכולם, רבותיי, תעשו שלום עם נשיכם. כל אחד שיש לאישה, שעשה לו, שעשה שלום בית, אם היא רב איתה, שעשה שלום בית, אחרי זה למה הוא בא ללמוד תורה? הוא הולך לבית כנסת, שלוש תפילות, למה? תעשה שלום בית, יותר חשוב. הקדוש ברוך הוא חשוב לו הכי הרבה זה השלום. בין שכנים, בין דודים, בין אחים, בין כולם. אחרי שאתה עולה לשמיים, עושים לך הרבה בלגן והרבה בעיות, למה? כל דקה שאתה רב עם אשתך זה גהנה גהנם.
תגיד סליחה, תגיד מצטער, בוא נישב תהדורים, הולך בית קפה, בוא נדבר על זה. זה לא. מתנהגים כמו ילדים בגיל 4, בגיל 5. ברוגז, אנחנו אומרים ברוגז, ברוגז לעולם. שולם, שולם. אני זוכר את זה מהגן. נו באמת. בני 50, בני 40, בני 35, נשארו בגן. תשאר אליה, תגיד אני אוהב אותך, סליחה. תתקשרי אליו, תגיד אני... זה לא, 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 לא בושה להוריד קצת מעצמכם. לא, אני לא אגיד לו, שהוא יגיד לי. אז תגיד לה אתה. רבותיי, די עם הגאווה. די עם הילדות, כבר לא בגן. בגיל 40, 50, 35, כל הגילים. 25, כבר לא בגן. לכן חייבים לעשות שלום רבותיי. בין אשתי אשתו. אבל לא על זה באתי לדבר. זה רק להם שהתקשרו אליה, אז הרבה שרוצים להתגרש, כל אישה שיש לה איזה בעיה רוצה להתגרש, כל גבר שיש לו רוצה להתגרש. לא יכולים להתמודד, קשה מאוד להתמודד היום עם בעיות. קשה מאוד להתמודד עם בעיות היום. מאוד מאוד קשה. קשה, קשה מאוד להתמודד, כן. הרבה רוצים להתגרש, הם לא, הם אנשים רגילים לברוח מכל מצב, קשה להם. צריך להתמודד, רבותיי. להתמודד, להתמודד. יש בעיה, מתמודדים, נלחמים עד הסוף. זה אשתי, איתה אני אשאר כל החיים. לפעמים יש בעיות שאי אפשר, אבל מה שאפשר, אפשר. לכן, רבותיי היקרים, אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה לעשות שלום עם נשותיכם ולהפיץ את זה כל הזמן, לעשות שלום בין כל עם ישראל. משיח יכול לבוא רק אם יש שלום. אבל לא על זה באתי לדבר רבותיי, באתי לדבר על עניין של הייאוש. אדם צריך להתחזק. אני רואה הרבה אנשים שמתייאשים, אין מלימוד. אחד אמר לי, אני לא יכול ללמוד את הגמרא, אז התייאשתי. על מה התייאשת? ואז מתחילה ירידה רוחנית, ואז אישה שהבן שלה קצת יצא מתייאשת, אבל גם בבני זוג מתייאשים. רבותיי יקרים, אדם צריך לדעת לחיות את עצמו מה שיכול. העיקר לא להתייאש בשום אופן, לא מה אישה, לא מה ילדים, לא מה חינוך. אל תתייאש. הייאוש זה הדבר הכי גרוע. כל הצרות והאיסורים והירידות והנפילות והקטנות וההשלכות שעוברים על האדם בזה העולם רבותיי, זה מצד הייאוש שמכניס באדם התרשלות. עד שהוא מתרשל מחייו, מזדיח את עצמו, מדרדר מדחי אל דחי, עד שנופל כרבותיי בעומק החושך והרע. לכן רבותיי, תעשו מה שאתם תעשו, אבל אל תתייאשו. העיקר צריך להתרגל להיות תמיד, תמיד שמח וטוב לב. וזה רק כדי שאדם אומר תודות לקדוש ברוך הוא, לראות מה יש, לא מה אין. לראות מה יש באישה שלך טוב, לא מה אין, מה יש באישה שלך טוב. כמה היא עשתה לך טוב. כמה היא עשתה לך טוב. לכן צריך שמח, אדם צריך לשמח את עצמו. משמיעת כלי זמר, לרקוד ריקודים, כן, זה קשה, קשה לרקוד. השמחה זה הדבר הכי קשה. אבל מה אתה מתייאש? מה אתה מתייאש? נפל לך עצבות. אני יכול לספר לכם. עברתי באי, באחד, הלכתי לאיזה מקום לעשות איזה, לעשות איזה מצווה, לא חשוב. ראיתי איזה זוג שכנים רבים, והיה לי מועקה. היה לי מועקה פתאום. איך יכול להיות שעם ישראל עוד ככה? זוג בני... שני גברים בני 50, שכנים, רבים, כמו ילדים קטנים, בני שנתיים. איזה צער היה לי. הגעתי לבית, הייתי בצער. אבל אשתי יודעת שאני אוהב שירים חסידים. ושאמרה, אמרה לי, בוא תראה איזה שיר חסידים, שיר חסידים. והתחלתי לרקוד בכוח, זה קשה מאוד.
קשה מאוד להוציא מועקה כזו. ואז התחלתי לרקוד ולרקוד, ואז השמחה חזרה לי. אסור להתייאש. אם הייתי לוקח את זה למקום של המועקה וחושב וחושב על זה, חושב על זה, הייתי חזה דיכאון. אחרי אנשים יחסים דיכאון, כי הם לוקחים את המועקה, הם לא רוצים להוציא אותה. ממשיכים את המועקה בפנים, אני מסכן, אני מסכן. לא, אתה לא מסכן בכלל, אתה בן של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא עשה אותך גוי ותגיד תודה מהפעם. אפילו אם אתה חילוני הכי גדול שיש, לפחות אתה יהודי. לפחות אתה יהודי, תגיד תודה מהפעם. אדם לא יודע מה זה יהודי שבא מעולם האצילות. מאן דנפח מתוכו נפח. יהודי הוא קודש קודשים. לכן אדם שירקוד בינו לבין עצמו אפילו. קשה, אז מה אם זה קשה? שים ריקודים, תתחיל לרקוד, תראה שאתה תזוז. תשאיר לעצמך, אדם צריך שיהיה לו איזה ניגון. ניגון של שמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה. כל מיני ניגונים יש. והכל תעשה העיקר רבותיי. העיקר רבותיי. העיקר להיות בשמחה. כל הזמן בשמחה. הכל תעשה, רק אתה יש את עצמך. כי היו שלא יאהבו אותך לכלום, רק למחלות. לא בעולם הזה, ולא בעולם הבא. היו שלא מביא כלום. כלום. אדם שיש מיש את עצמו, לא מרוויח כלום בשום דבר. הולך למיטה, שוכב כמו איזה פגר, ואף אחד גם לא מרחם עליו. לכן רבותיי, לקחת את עצמכם בידיים, שמח את עצמכם בכל מיני אופנים, שתהיו רגילים לשמוע כלי זמר, כלי שיר, זה יגביה את הרוח שלכם, שנפל אל תוך הייאוש והדיכאון, ויגביה אתכם לביטחון ואמונה, וכל החרדות יברחו ממכם, יש כאלה שלכם פחדים, כל הפחדים יברחו, לשמוע שירים, ניגונים כשרים, ניגונים של חסידים, כן, ודאי, ודאי, צריך לדעת שאדם לא יחיה לנצח. אל תתייאש, זכור את זה, כל אדם שאדם חי, יש לו תקווה לתקן הכל. רק אל תתייאש, תעשה מה שתעשה, אל תתייאש. ותדע לך, זה הדבר הכי גדול שהקדוש ברוך הוא אוהב, שאדם לא מתייאש, הוא מחזק את עצמו בשעת ירידות ונפילות וקטנותו. אתה נפלת, יש לך חברים פה. נפלת, תתקשר להגיד לאשתך, אני עצוב. לא בושה, תשמח אותך. קשה לך, תתקשר אליי. כל המשרד שהתקשרו אליי, אין לי בעיה. הרב, אנחנו עצובים. אני אמצא איזה בדיחה לספר להם. היום מישהו סיפר לי בדיחה, ממש צחקתי. אני מאוד נהניתי. כן, שימח אותי על הבוקר. הייאוש זה הכי גרוע מכל החטאים, תדעו. כל החטאים והאבונות בעולם, יותר גרוע מכל החטאים והאבונות. רבנו נחמן צעק כזה בקול גדול. אוי, אסור להתייאש. אל תייאשו את עצמכם, אין שום ייאוש בעולם כלל. לכן תכניסו בעצמכם את הצעקה ואת הקרוז הזה שצעק רבנו. לא להתייאש ולשמוח ולרקוד ולרקוד ולרקוד. תזכו לעלות מעלה מעלה. בלי רצון שתזכירו, תצליחו. תעלות, ממש, בכל המעלות, בכל הקדושה, בכל התארה, רק על ידי שמחה, ותזכרו, לא לייאש את עצמכם, חזק וברוך, אביך אני הבן הקשה.